חבר'ה, אני לא מבין, מה קורה פה? הצילו! מחזור ט"ו כולנו יחד יוצאים עכשיו טיול חוף בקולם, זה המצב. אז תחזיקו בכיסאות, הכל עכשיו מתחיל, משהו לא רגיל. רק הוא ניצב פה וצופה בי, מאיץ ולא מפסיק, בטיקטוקיו אדיש אדיש על השידה. זה השעון, זה ההרגל, זאת השגרה. אני חושב שקיבלתי בחינה מהטיסה הזאת. מה המצב כפרה? בסדר, מה? תגידי, יש לי שאלה. החמין בגלי כבר מוכן? חלאס, אכלת לי את הראש! לא שמעת את גברת חסה! שלום נפלאים, יוצאים לדרך חדשה כל כך שונה. גבירותיי ורבותיי, קהל נכבד, תנו המון מחיאות כפיים, מחזור ט"ו! תלמידי המחזור מוזמנים לעלות לבמה.